ארוחת בוקר. יש ג'חנון מחר? כן. בטח. אז אם זה המילה בטח, סימן טוב. ג'חנון של סבתא, עד של אמא יש. מה זה חרק כזה? יש לי חרקים שאין בשרון. אין במדינת ישראל. מה זה הדבר הזה? מה זה? סוריה. זה בא מסוריה. זה מהנשק הכימי. מה עם ההתקפה ניוטריה. אינסקט. איזה שקט. הלכתי בשביל. איך, הוא בא אליי. איזה דממה, נכון? איזה שקט. מייסון! מייסון! אין פארק מים ואין מייסי! קיצור. ואין זה. אני מצלמת את מייסון עושה שטויות. אגב, זה מסתדר. לא, זה לא. מה? לא על משאית. מה פתאום, אני לא שמה על פייסבוק. מייסון! מייסון! תן לו לעשות עם הצלחת. לדעתי קנו לה משאית חדשה לפני 5 שנים. עד כמה שאני זוכר. מייס. מייס. מייסון. Everybody buy for What do you someone. usually want meat? Chicken? fish they eat. Mostly we eat chicken, lamb, and fish, seafood. And some cannibals. Ah, really? Some are cannibals? Fijian people they eat lot of beef and pig. Beef? Yeah, and pig. You mean Fijian, I mean not Indian. No, Indian don't eat just vegan fish. Such a crazy frog. There's two, I think. frogs are מיוחמות. הם יצאו מהבית של האח הגדול. Such a noise when they're waiting. מה שלא מובן לי, איך לא הייתי פה ואין צ'יפ, זה לא מובן לי. אין צ'יפס? איזה צ'יפס? תמיד את עושה צ'יפ.